אם מישהו יגיד לכם שהעיר הנפלאה הזו, ירושלים, עומדת להיעלם בקרוב, להיחרב מעל פני האדמה ולהיות שוממה, הייתם מאמינים? ומה עם מדינה שלמה? אבל זה בדיוק מה שקרה לפני 2600 שנה. המדינה היהודית עם בית המקדש והמלך, הצבא, בתי המשפט ובתי הספר, הכל נמחק לחלוטין. אז איך זה קרה? ואיך הכל קשור למגילה אחת, מגילת איכה, שאותה לפי המסורת אנחנו קוראים עד היום בכל תשעה באב. ארץ ישראל, שנת 605 לפני הספירה. עם ישראל כבר יושב בארץ קרוב לאלף שנים. ירושלים והמקדש בנויים כבר 400 שנים, שזה פי 4.5 ממה שמדינת ישראל העכשווית קיימת. יהויקים בן יאשיהו הוא המלך. נבוכדנצר, מלך בבל, עולה לשלטון ומבקש להקים אימפריה. הוא לוטש את עיניו לעבר יהודה ומחכה בסבלנות לסימני החולשה. והנה הגיעה ההזדמנות. ירושלים של אז מתחילה להתפורר. לא פיזית, חברתית. במקום להיות חברת מופת, ירושלים נהייתה אי של חוסר אמון. גנבות, ניאוף, שוחד, פחד ללכת ברחובות בלילה. הרעיון של התנהגות מוסרית וחסד בין אדם לחברו יצא מהאופנה. אם מישהו אומר לך, אחי אל דאג, סמוך עליי, עדיף שלא תעשה את זה. את הריקבון הזה העריכה מרחוק האימפריה הבבלית. יום אחד, עשרות אלפי חיילים בבליים מציפים את הארץ. בשלב הזה הם רק מציבים נוכחות ודורשים בכוח ממשלת יהודה לשלם לה מיסים מטורפים. לאנשים לא קל לראות איך החיטה שהם מגדלים כדי להאכיל בה את הילדים שלהם נלקחת מהם בכוח למדינה זרה. הלחץ עושה את שלו. יהויקים מלך יהודה מחליט לצאת למרד. איך ממלכה כזו קטנה מוכנה לקחת סיכון גדול כל כך? בערך 100 שנה לפני כן יצא סנחריב מלך אשור, מלווה בצבא עצום, למסע כיבוש בכל רחבי המזרח התיכון. הוא כבש ממלכה אחר ממלכה, אבל כשהוא מגיע לירושלים, פורצת לפתע מגפה ניסית במחנה האשורים. הצבא קרס, סנחריב הסתלק וירושלים ניצלה. מאותו רגע מתפתחת בממלכה קונספציה שירושלים לא יכולה להיחרב כי יש לה הגנה אלוהית. העם ביהודה מאמין שירושלים תישאר לנצח. הקונספציה הזאת גורמת ליהויקים ולרוב העם להאמין שהמרד ישיג את התוצאה. הרי לירושלים לא יכול לקרות כלום, נכון? אלא שבירושלים של אותה תקופה פעל הנביא ירמיהו, שקיבל את הנבואה הבאה. הבבלים חזקים מדי. אם נצא למלחמה, כולנו נמות. אנחנו צריכים להיכנע ולשלם מיסים. רק בעוד 70 שנה נחזור להיות עצמאים. רוב האנשים חשבו שירמיהו או הוזה או בוגד. להיכנע? השתגעת? מי בכלל יכול לכבוש את ירושלים? עיר הנצח האלוהית. גם מלך יהודה והשרים, הכהנים וראשי הצבא, כועסים. הם מגייסים נביאי שקר שמנסים לנפץ את האמינות של ירמיהו ומחדירים את האמונה בקרב העם שהמרד יצליח. הם משליחים את ירמיהו לבור וכל מי שמעז לחשוב על קנייה מעונה, נכלא או נרצח באכזריות. ערב חורפי אחד, רגע לפני שאנשי יהודה יוצאים למרד, ירמיהו מכתיב מתוך הצינוק לעוזר שלו, ברוך בן עריה, נבואות קשות על מה שעומד לקרות לממלכה אם היא תעז להמשיך במרד. הוא שולח את ברוך להר הבית כדי שיקריא אותה באוזני העם. זה הסיכוי האחרון לשנות את דעת הקהל. גם השרים שומעים את המגילה ומחליטים להקריא אותה למלך. לרגע אחד נראה שהמלך מקשיב, אבל אחרי כמה שורות הוא קורע את המגילה וזורק אותה לאש. יהודה פותחת במרד. בתגובה הצבא הבבלי פושט על הארץ. עיר אחר עיר, כפר אחר כפר, שורף, רוצח ומחריב הכל עד היסוד. כל מי שמצליח לברוח מגיע לירושלים, העיר האחרונה שנשארה עומדת. חודש טבת, מתחיל מצור, העיר נחנקת. אין אוכל, אין מים, אנשים שוכבים מתים בצידי הרחוב. אמהות אוכלות את ילדיהן כדי לשרוד. המצב בירושלים נמצא בשפל הכי גדול שיכול להיות. אחרי שנה וחצי של מצור בחודש תמוז, הירושלמים מגיעים לאפיסת כוחות. לאף אחד אין עוד כוח להילחם. הבבלים פורצים את החומה, נכנסים לעיר ומשמידים את כל מה שנותר. אחרי 4 שבועות של פרעות, בחודש אב, הם מגיעים לבית המקדש ושורפים אותו. הכל עולה באש. אותה האש שיהויקים שרף בה את המגילה, שרפה בסופו של דבר את בית המקדש. מורק היה מוכן להקשיב. עם ישראל היה בטוח שבגלל שניצחנו במלחמות, בגלל שאנחנו מדינה חזקה באזור והכל נראה מושלם חיצונית, זה יישאר כך לעולם. אבל יש דבר אחד שהוא לא הבין. שום צבא, שום עוצמה, שום מקדש,
שום תפילות וקורבנות לא יוכלו לשמור עלינו כשאנחנו מפורדים ורבים. זאת לא קלישאה, זאת ההיסטוריה. אבל זה לא הסוף. כשהשורדים יצאו מירושלים השרופה אל הגלות הרחוקה, ירמיהו מזכיר להם שלפני אך כמה שנים הם לא האמינו לו כשהוא ניבא מה עומד לקרות. אנשים אמרו לו, כן, צדקת, מה זה עוזר לנו עכשיו? ירמיהו אומר, אז עכשיו אני יודע שזה נשמע לכם הזוי, אבל יום יבוא ואנחנו נחזור לכאן בענק. הם שבורים לגמרי, כמעט לא מאמינים, אבל ירמיהו חוזר ומתעקש. אתם תראו, אנחנו עוד נחזור. כה אמר אדוני, עוד ישמע במקום הזה אשר אתם אומרים, חרב הוא מעין אדם ומעין בהמה בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כי אשיב את שבות הארץ כבראשונה, אמר אדוני. ואולי ברגע הזה, 2,000 שנה אחרי ירמיהו ויהויקים, נוכל לעצור לרגע ולחשוב, איזו נבואה אנחנו מבקשים עבור ירושלים של ימינו.